נו! Hello my friends. נו, לירן לא יעשה לך כלום, נו. לירן, תפסיק, נו יאללה, די. הנה, אני מחזיק, יאללה. תתחיל. תצייר. לא! איזה בעיטה, יאללה, נו. Hello my friends. מה אתה עושה? אתה לא איתי? לא. יאללה! This is FTS Russia in the middle of a very special basketball sport and the football as well. חשבתי שאתה הולך לעשות על דניאלה. Something that I very love. Playing with children and guns. אין גאד, כן. Hey my friends. חבל שלא צילמתי את הסל. יאללה, נין, תעשה משהו יפה, זה מצולם. I got very נו, תעשה משהו יפה, זה מצולם. basketball player, Lynn Moscovich. לין The future מוסקוביץ'. of the NBA. You have to do one fact about it. יאללה, דוגו, תנסה לעשות משהו מגניב, זה מצולם. משהו מגניב, נו. וזה מצולם. וזה מצולם גם כן. עכשיו לי. יאללה, לינה 0. יאללה, לירן. כן, ראיתי, לא קלטתי. הסל של דגו תאף. Something that you have to know about Lynn Moscovich. יאללה, תנו לו כפיים. That. מוזר שאנחנו בחטיבה אבל, נכון? That יאללה, is not לין, Lynn לין, Russian. עושה, אבל לין! בחוץ. בפנים? דגות בפנים. איזה סל, אבל לא צילמתי אותך, חבל. אם אתה קולה, אני מוריד את המכנסיים. יאללה, תנו לו. זוזו, אני קולע תוך כדי שאני מצלם, תחזיק את זה. זו. יאללה, תביא לי קולע תוך כדי שאני מצלם, נו. זה יפה. אתה מצלם. אני מצלם את עצמי, נו. אני מצלם את עצמי מה קולע. העניין לי הבנות שמצלם את עצמם תוך כדי? אוקיי, עוד פעם. First person shooter. Something that you have to know about Lynn Moscovich. Adio. The future of the NBA. But despite of his name, he isn't Russian. He half Russian. Half what the fuck you are? Lane double take, yeah. Half hooker. And half hooker. אני מעלה את זה לפייסבוק. You know that his mother is hooker. כדורסל מגוף ראשון, יאללה. איזה התחמקות. איכסה, מה זה? איפה? הנה הוא. יאה! ויאללה, סול אחרון, נראה איך זה יהיה. תעשה משהו יפה, לין. מה?
זה היה בפנים? כן! או, חזק! וזה על מצלמה. או, יפה, הנה. יאללה, עכשיו דאגות. רגע. אוקיי, רגע, אני לא מצלם את זה. אוקיי, תעשה את זה עוד פעם. רגע, קחו את 5 שניות האלה. להאמר אם זה הולך להיות סל או לא. 5, 4, 3, 2, 1. טוב, הם לקחו 5 שניות להאמר, סע. כן, זה היה בפנים, ראיתי. אבל זה היה בחוץ, אז זה לא משנה. זה היה בפנים. זה היה בחוץ, זה מפגר. צילמתי את זה, בואו להתערב שזה היה בחוץ. זה היה סל. סע. תורי. והנה הבחור שרץ 50 סיבובים. פאק. אבל לי ישר לפנים. לא, זה נראה לך. נעשה צעד וחצי. תראו את הצעד וחצי המיוחד של דאגות. מה? בוא ניסע משלום. ישר על דאגות. אבל משם זה לא כזה... וואו. דאגות! עשו צעד וחצי נורמלי. אבל לירן, איזה? חבל. לין, דאגות, לין עוד פעם, וזה לא ממש הוא החטא! לין החטא! לין צריך לקשור לעליים. רגע, אני צריך להראות משהו לעולם. תעופתי, נו. אני צריך להראות את מספר טלפון שיש לי. הוא זורק פורש. סע! חבל. צריך להראות משהו לעולם. כמו? בלאט! מה בלאט? זרוק את זה יש לי לסל. במספר טלפון שלך. של? בלאט! מי זה הוא בלאט? יזהה את המספר שלו. מי זה? הוא יזהה. רגע, תביא. אתה מזהה את המספר שלך? תיזהר. מה נרצוח לך? מי שזהה את המספר שלו שיזהר. דוד! די, זה ממש. אחרי שתוסיף את זה אני אגיד שמי המספר. טוב. איזה סל חלק ביד אחת פרס פסן. כן, למה לא? יש עליך קטעים יפים. יש סלים יפים, יאללה, עלי. תראה שאני קראתי לך. חבל. אני! מה עושה? יפה. טוב, דאגות. טוב, תעשו... וואו. חבל. טוב, תעשו משהו יפה לסיום ואני גומר את זה, יאללה. משהו יפה, שלושתכם. אני אראה לך, מה? אחד אחרי השני, יאללה. תצלם ברגע המתח. זה קורה פה. My friends! אחרי זה רוצה לצלם אותך עושה מתח? We got an historical moment! Both of a throwing! Oh my god, they both missed! איזה טמטום. Such a losers, I don't suck! A lot of time! אתה מפגר, אתה יודע את זה? לא, אני לא. לי להשתתח עליך. יש לי חיקוי טוב שיש גסט רדיו. יאללה, נו, משהו יפה לסוף וזהו, נגמר. יאללה, לין. ערן, דאגות, מה יש שואלה? זה כבר 10 דקות של תצלום. לין, דאבל? הילד הקטן הזה זורק. לוז. איזה התחמקות יפה.
מה נראה לך? תן לך. עם הכדור הקטן. מה? רגע, קודם אני. מעולה. סע. בחוץ. יאללה דוגו, אתה מהסוף, נראה מה יקרה. אבל אני אומר לכם, זה לא נכנס מה שהוא זרק מקודם. דאגות? מה, לא? יאללה, נו משהו קטן לסוף וזהו. יאללה, נו משהו יפה לסוף וזהו. ערן? דאגות, תסכים עם הילדים. נו. תן לי יאליו. באמצע תצלום. יאללה, תן לי יאליו באמצע צילום. יאללה. תן, יאללה חד. תן לי. אני המצלם, אני צריך לעשות את זה. הנה, תביא יאליו. יאללה דאגות, רוצה לצלם אותך עושה מתח? יאללה, בוא. ברור, השרירים. כמה אתה עושה? לא מצליח. מה לא מצליח? בגלל זה לא רצית לעשות שם תשכיבות צמיחה. הסל הכי יפה שהיה היום. לא, אני יכול לראות בדבר הזה אחרי שאני קלטתי. אתה לא קלעת, אני אומר לך. מה זה הדבר? אני לא קלטתי? לא, הוא לא אני קלע. קלטתי. החצי שלי הכי יפה. שלי הכי יפה ככה. שלי הכי יפה. יאללה דאגות, עושה מתח. אחת. 2 בקושי. 3. יש לך מזל מה? שחשבתי לך את 2. כמה עשית במבחן? 4. אז למה עשית עכשיו 3? כי נירה. אני עושה אפילו. עוד פעם אתה רוצה? שם. לא, אבל אני חייב להגיד שלפני שבאנו לפה לכיתה ז' אפילו לא הייתי עושה 1, עכשיו השתפרתי ב-12 בגלל מני. בכיתה ז' גם עשיתי 1, עכשיו נכון. השתפרתי ל4. ל4. בסדר. לא, אבל מני הוא היה מורה מה זה טוב, מני מורה כן, טוב. אבל לא, אלברט יותר טוב נראה לי. אלברט קשוח וזה מה זה שטוב. משהו טוב, כן. שהוא לא מורחם עלינו. אלירן, אם אתה שומע את זה, אנחנו אוהבים את אלברט, לך לעזאזל. דניאלה, תחתכי לדאגות הזין. תכניסי... מה יש לך? יאללה, תעשה. תעשה מקבילים אולי. נכון, אנחנו לא רוצים לראות את זה, תאמין לי. והוא נתלה, ו-0. ועדיין 0. מה 0? זה השניים. 0. לא עליתי כזה. לא עלית עד הסוף. נירה. למה אתה לא? למה? תנסה אחד. עם קפיצה. יד אחת. ככה זה קל. זה קל. יד אחת, כן, לעשות יד אחת. אפשר לעשות איזה 2. נו בוא נצא. לא, תנסה, תחזיק, תעשה ככה עם היד שלך. כן, בדיוק, ככה. אני אומר לך, נו